קודם כל, אבנר, קשה לי להגיד לך דוקטור אבנר, זה נשמע רשמי מדי, נכון? אשתו של. אבל אני מרגיש כבר בסוג של ידידות, הזמנה לשבת, כן, עכשיו אתם כבר יודעים את הדרך. אבנר הוא נחבא אל הכלים, וכל פעם דרך העובדים שלו, אני נודע לי עליו עוד דברים. תוך כדי שיחות, כל פעם משהו חדש. יש לו עבר של נגרות, ראינו את זה בפרגולה. אני מגיע לאיזשהו אתר שטובל, אייל, אתה זוכר שטבלנו שם בצפון, פתאום איזה ארכיאולוג מספר לי עליו שלא פחות ולא יותר, הוא מצא את האונייה שהוא שחזר אותה בשלמותה ונמצאת במוזיאון בחיפה, צילמנו משם, ו... לאבנר יש בקשה מאוד מאוד קטנה, הוא לא אוהב דיבורים, לא אוהב יחצנות, לא פוליטיקל קורקט, נכון? הוא אמר לי, רונן, עשה לי טובה, אל תשלח לי כלום, אל תכבד אותי, אל... רק דבר אחד, שלח לי תמונות שלך עם שלל גילאים כשאתה מדריך באתר ומבקרים באתר, זה מה שמעניין אותו, ודרכך, אם תעשה לי את זה, קנית את עולמך. ומאז כל פעם שאני אביא לפה כיתות, אני מצלם, נכון? אבנר, יש לנו איזה הסכם שכזה, ואבנר, ממש תודה על כל מה שאתה עשית, פשוט זה מעורר שהמנהיגות שלך הסתבר שהוא מגד במיל, והוא ככה מגלה מנהיגות גם עם העובדים שלו, בדרכי נועם, בכבוד, איך אומרים, ליגה. אז תודה אבנר על כל מה שעשית ועל כל מה שתעשה, זהו, אתה כבר רגל וחצי פה ומחכים לנחיתה הבאה. תודה על הכל. אני אנסה לדבר אחרי התשבחות. כן, האור קצת, אם אפשר להניח את האור לפחות מאחורה. אז אני דווקא שמח שיגאל עזב, הוא עזב, נכון? כן. אז קצת קשה לי לשבח אותו כשהוא לידי, אבל אני רוצה לתת לכם את, אני לא עושה את זה בדרך כלל, את נקודת המבט האישית שלי על האתר ועל ההתקשרות אל המקום. כשאני מגיע בפעם הראשונה למקום הזה, זה היה לדעתי ב-2021, קורונה אולי, לא זוכר, אי אפשר היה להיכנס לאתר. כלומר, היה אפשר קצת ללכת מסביב, ניסיתי קצת לפלס את דרכי לתוך האתר, ראיתי קצת קירות, ראיתי קצת מבנים, ראיתי מקומות שנחפרו, בסך הכל אני כבר למעלה מ-30 שנה בתוך הארכיאולוגיה, לא ראיתי משהו יוצא דופן, אבל אמרתי, כלומר, יש איזשהו תסכול מסוים בהרבה מאוד אתרים שהקמת עבד בהם בעבר. אני יכול לתת רשימה ארוכה, אבל אני לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל אני יכול להגיד שיש אתרים ממש יפים שהשקענו בהם הון עתק של לפעמים חודשים עד שנים של עבודה, והם סגורים לקהל והם לא נגישים ולא מתוחזקים, ואז למעשה כל התפיסת העולם שלנו השתנתה לגבי העניין של הפעלת אתרים ופתיחתם לקהל ואיך אנחנו עושים את הדברים נכון. וכשבאנו, ובשביל זה אני שמח שיגאל לא פה, כי יגאל בעצם ביקש ממני לחבור, לא, מהקמת, לא ממני, לחבור ליישוב, לרונן ולמשפחה המקסימה שלו, ולנסות לראות מה ניתן לעשות במקום כזה, כאשר הוא נותן לי את ההבטחה שלו, שלא קיבלתי בשום מקום אחר, שרונן עם הידע שלו וכמורה לשלח, ייקח ולמעשה יתפעל את המקום. כי ברגע, אני לא צריך, תמיד אומרים לי, אנחנו רוצים לאמץ אתר, לאמץ אתר ממש, אני לא רואה אף אחד יודע לאמץ אתר יותר מדי, בטח לא לנקש עשבים, אני גם לא צקוק לזה. אימוץ אתר מבחינתי, זה שאנשים ידריכו את האתר הזה, ילמדו על האתרים האלה, ייכנסו, יבלו בהם. אני לא צריך שירימו קירות ולא שיעשו את הדברים שאנו תכננה. זה תודה לאל, אנחנו יודעים לעשות מצוין.
רק לקחת את המתנה הזאת, ופה אני רוצה לשבח את היישוב ואת יגאל, שהם בעצם לקחו את הפרויקט הזה והריצו אותו קדימה. אני לא צריך יותר מזה בשביל לדעת שיש לנו תקציבים לשנה הבאה ופועלים לשנה הבאה, ולמעשה כל פעם שיהיה לנו הזדמנות אנחנו נחזור ונמשיך לתפעל את זה. התוכניות, אם אני לא טועה בני, זה 5 שנים קדימה, כל פעם להגיע לאיזשהו מופע של כמה חודשים, וככה נכון לעשות את הדברים. אגב, כשאני מסתכל לכרונן מדריך, אני יודע גם מה הוא צריך, לכן יש איזשהו סינרגיה בינינו, ואני אפסיק לדבר עכשיו ונתחיל להיכנס לעניינים. אז כשאנחנו מגיעים ל... בעצם זו התמונה שאנחנו רואים כשאני מגיע בפעם הראשונה, ממש אי אפשר היה להיכנס. קצת קירות כמו שאתם רואים, התרשמות, הרבה עצים שנפלו, בכלל לא יודע איך זה לא נשרף. ואנחנו מתחילים רק כמו שאמרנו לפנות ולחשוף את הקירות. למעשה שנה שעברה עיקר העבודה היה לחשוף את השבילים ואת את המבנים שנחפרו. היה לי תוכנית של החופר, אגב שמעון פה, אני לא... היה לי את התוכנית של החופר. אגב, כשהוא חופר את האתר הזה, אז יש מבנים שנמצאים מתחת לחצרוני, ויש מבנים שנמצאים, מבנים מחסנים שנמצאים מתחת למבנה של מיכאל שם, איפה שהאב הבית, ולמעשה, ויש מערה שאני לא בדיוק יודע איפה היא, ויש כבשן סיד, ויש הרבה מאוד דברים שאני לא יודע איפה הם, חיפשתי אותם ולצערי אינם, אבל הם מלמדים אותנו הרבה, אז ככה אני קצת אנסה לתת את המשמעויות של הדברים. זה פחות או יותר התמונה שאליה נחשפנו. ואחרי תקופה מסוימת, כמו שראיתם גם בזה, התחילו לצוץ לנו המבנים. נתחיל מהנקודה הראשונה, שהמבנים הארבע מרחביים האלה, ואני יודע שזאב אמור לתת על הארבע מרחבי, לכן אני לא רוצה לדרוך, איפה זאב? אני לא רוצה לדרוך על ההרצאה שלו, אני לא אכנס לזה יותר מדי, אבל כשאנחנו בעצם רואים את התצורה הזאת של הארבע מרחבים, כלומר שיש לנו מרחב אחד, מרחב שני, מרחב שלישי והמרחב הרביעי הפתוח, אנחנו מבינים, בזמנו אדם זרטל הרצה לנו על העניין הזה, לצערי זכרונו לברכה, שזה בעצם המובן המרחש, כלומר זה מה שאומר לו שזה הכניסה של ההתיישבות היהודית, הישות היהודית, הישראלית, לתוך תחום ארץ ישראל. הוא רואה את המבנים האלה בהתחלה באזור בקעת הירדן, ואז זה עולה לכיוון ההר, וכובש את ההר, ויורד לשפלה, ולכן למעשה חורבת ג'מעין היא עוד כפריר, מבין הרבה מאוד כפרירים ומקומות, גם בשילה, שיש לנו את הארבע מרחבי הזה, וזה בית שמאוד מוכר לנו, לא מזמן עשינו פרויקט גם בנוקדים, הוא מופיע לנו הרבה מאוד. תצורה שחוזרת על עצמה, כאשר אם אתה מסתכל על המבנה עצמו, אתה שואל את עצמך מה בעצם הארכיטקטורה, כלומר מה מביא אותנו לעניין של של התצורה הזאת דווקא. אז קודם כל זה תצורה רבועית, קל להבין את העניין הזה, אבל בארץ ישראל של המאה השמינית, שביעית, שישית, כמעט אין לנו עץ ארוך קורה ישרה, כמעט. יש לנו אלונים, כמעט אין מחתני בכלל דרך אגב, אין אורנים, אין ברושים, אין כל מה שאנחנו מכירים היום, בטח לא את האורנים שכובשים לתפוע את הגבעה. ומתמודדים, ארץ ישראל מכירה היטב את האלון, את הזית, את החרוב, את האלה, ובדרך כלל הגזעים של העצים האלה, יש גם גדולים מאוד, אבל השכיחים זה קורות של 2.5 מטר, 3 מטר, והם אלה שלמעשה מכרים את המידה הזאת. לכן זה איזשהו תכתיב של הפתרון שקיים. ויש לנו שורה שלמה של בתי ארבע מרחבי, ואז צץ לנו המבנה הזה. תכף אנחנו נגיע אליו. ועוד נקודה מעניינת, זה תתייחסו גם, שאני אתייחס אליה, זה העניין של הצומח שככה אנחנו מנסים לשמר אותו פה. זה הבית הארבע מרחבי, בעיקרון יש לו כמה תצורות וכמה הצעות, ברשותכם אני רץ קדימה. לא מזמן עשינו גם בשילה, בני חפר בשילה על החומה הכנענית מבנה ארבע מרחבי כאן. סגמתם?
ואנחנו הלכנו ועשינו את המודל. פשוט בנינו מודל של ארבע מרחבים, כדי שאנשים שמבקרים במקום יטיבו להבין את, את המוטיב הזה. וכאן גם אנחנו בעצם, כשאני אומר אני, זה אני והפועלים, התחברנו לכל העניין, איך עושים את זה עם בוץ, איך, בסך הכל אין חומרי מליטה, אין שימוש בחומרי מליטה. אגב, טיח כן קיים. כלומר, בתוך הבורות אנחנו מוצאים טיח, אבל בקירות אנחנו לא מוצאים את הטיח הזה, ואנחנו נחשפים יותר ויותר לתצורה הזאת, ומתחילים בעצם בתהליך של שחזור על סמך הקיים. כלומר, אכן זיהינו בין האבנים שיש הרבה מאוד אדמה, עד היום, דרך אגב, יש מקומות עם אדמה, לקחנו ופשוט בתהליך איטי מתחילים להחדיר פנימה את האדמה. עכשיו בואו נהיה הוגנים, שהבית גרים בו ויש לו קירוי ויש לו תחזוקה, הרבה יותר קל לטפל בעניין הזה, בוץ בסך הכל נשטף עם השנים, אבל החשש האישי שלי זה שאם אני פותח את זה לקהל וילדים שם, כמו שרונן שולח לי בתמונות, ילדים שמטפסים על הקירות בזמן שהוא מדריך, אז אני חושש שזה ייפול, ואנחנו בעצם מחזקים את כל הקירות עם אותם חומרי מליטה שהשתמשו בזה. גם מפה החשש שלי ללכת ולשחזר לגובה את הדברים, כן? בסך הכל אנחנו עושים דבר שנקרא בשימור אנסטלוזיס, זה בעצם אנחנו לוקחים קירות שקרסו ומחזירים אותם. זה בעצם כל מה שעשינו באתר בתקופה האחרונה. וכשאנחנו, אני לא יודע, ראות, החפירה שלה יצא גם המעגלה הזאת, נמצא שם בשטח, כשאנחנו רואים את הממצא הזה, זה מדבר על זה שהגגות היו מטויחים. אין פה טכנולוגיה אחרת, כלומר זה כמו למצוא מסטרינה של טיח, כלומר אין שאלה בכלל שהיה טיח על הגגות. מן הסתם המפרט היה של קורות עץ, מעליהם סירה קוצנית כתשתית, ועל הסירה הקוצנית שכבת טיח שכל שנה עם הגשם הראשון היו עוברים עם המעגלה ובעצם מחזקים את ה... כלומר, יוצרים שכבת איתום על הגג, וזה תהליך של שנה אחרי שנה. כשאני מסתכל על האבנים, אתם מוזמנים להסתכל אחד איתי, אני לאט לאט לומד שאין אבנים מסוטטות. אין אבנים מסוטטות באתר. בוודאי לא מרובעות או כל תצורה אחרת שאנחנו מכירים מהרבה מאוד אתרים אחרים, ואני כל הזמן מחפש מאותו רגע שאני מוצא את התובנה הזאת, אני מחפש לראות אם יש סיטוט של אבנים. לא מצאתי. כן, תסתכלו על כל האבנים שיש מסביב, תראו שכולם אבני לקט כמעט בצורה... עכשיו, אני גם מסתכל על הפועלים, אני לא כל כך בונה באבן, אבל כשאני מסתכל על הפועלים שהם עובדים, זה מלאכת מחשבת לראות איך הם לוקחים ומשכילים לשלב את האבנים בצורה כזאת. זה מין מה שאנחנו קוראים ראש פטין, או שהפועלים קוראים לזה בניית מסמרים, זה שיש אבן אחת שחודרת פנימה ללב הקיר, ושם הן מתחברות אחת לשנייה, ובזכות זה האבנים מתחילות ללמד, ותוך כדי הם משתמשים בחומרי מליטה על בסיס של אדמה. אגב, אדמה מאותו מקום, כלומר, זה אדמה בעצם בשימוש משני שחוזרת לשמש כחומר מליטה לקירות. ובאופן מאוד מוזר, אתה מסתכל על המבנים, ואתה רואה שאם אתה מסתכל למשל על החצר המרכזית הזאת, כניסה מרכזית, פה יש אבן גדולה מאוד שבולטת ממש בכניסה, אתה נכנס עוד אבן בולטת מאוד. אתה אומר, כלומר, משהו פה, כלומר, אני לא רואה את אשתי ואני אור לחיים בבית כזה שזה לא מפולס, כאילו זה די מתבקש. אתה אומר, רגע, אז היכולות, זה, אבל לא, יש להם יופי של יכולות הנה, פה למשל, זה המעבר הראשי שדרכו רובכם טיפסתם היום. יש פה מדרגות טבעיות, אבל פה, באבנים, הם לא נוגעים. כלומר, אתה רואה שבשטח הם לא נוגעים באבנים. אני לא יודע מה התפיסה הזאת. אני יכול להשתעשע ברעיון של הר עיבל, של המזבח, שלא בא עליהם ברזל, וכל הסיפור הזה ובתים, אבל זה שעשועים בראש שלי. אבל בפועל, כשאני מסתכל על האבנים, הן לא מסוטטות בכלל. אבל אז כשאני מסתכל, בורות חציבה יפהפיים, יפהפיים, ממש, כלומר, האיכות הסיטוט הכי גבוהה שאני יכול להתקל בה, סיטוטים של גיטות, סיטוטים של בית בד, של מתקנים, כלומר, היכולת קיימת. אז אתה אומר, רגע, אם יכול, באותו מקום, באותו מבנה, איך יכול להיות מצב שמצד אחד אתה מוכן לחיות עם כל הטבעי הזה,
בסדר, כלומר, הם הסופר אקולוגים שיש, אנחנו בחיים לא נגיע לרמה שלהם, והם חיים עם זה, לפחות לפי זה, ולפחות לפי החופר שמעון דר, פרופסור שמעון דר, הם חיים עם זה 300-400 שנה, עם התצורות האלה. אגב, גם הסיפור של טיח, עוד מעט אנחנו ניגע בו, עוד שעברתי את זה. גם הסיפור של טיח, אתה אומר, רגע, אולי לא היה, אבל יש טיח. אני שמעתי את המדריך מדבר על הטיח בתוך בור היקב. יש טיח בתוך בור היקב. בממגורה, במבנה 500, במבנה העליון, יש טיח בתוך הבור, הטיח מקורי. כלומר, הטיח קיים. עכשיו צאו וקחו אחורה מה המשמעות של ייצור טיח כזה. זה אומר שלוקחים אבני גיר, שורפים אותם, יש אגב, הוא אומר שהוא מוצא כבשן סיד, אני לא יודע איפה הוא. אבל הוא אומר שמצאתי כבשן סידה, החופר שחפר פה בשנות ה-80. לכן אתה פתאום מבין שאם התייחסתי לזה בהתחלה כאל כפריר, משהו די נאיבי, נטורליסטי, איך אומרים, אחד גר ליד השני וכל אחד, לא. אנחנו בעצם נמצאים באיזשהו מין קיבוץ, שכל אחד, אני אומר את זה על רקע זה שלא יכול להיות שיהיה קדר שייצר קדים ולא יהיה תחולה למלא בהם, ויש מי שייצר את הסיד אבל לא יהיה מי שיישם את זה על הגגות, ויש את היקב הגדול הזה שירדתם לתוכו 35 קוב, זה כמות אדירה, יום אחד הגענו לאתר ומילא לנו אותו במים, 3 שעות רק לקח לשאוב את זה במשאבה מודרנית, כלומר זה כמויות אדירות של תוצרת, ואף אחד לא אמר שזה התמלא רק פעם אחת, יכול להיות שיותר, וכן הלאה. כלומר, פתאום אנחנו מבינים שבאתר הקטן הזה יש המון משמעויות, ואחד ההפתעות שלי למשל היה בתי הבד. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל ממתי יש לנו בתי בד? בד, עם הבד, עם הקורה. האם זה בכלל מופיע בתורה, בתנ"ך? תבדקו אותי. ופתאום פה, במאה השמינית, אני, מה שהכרנו זה את הבודדה הקטנה, כזאת שמקלפים את ה... את הבשר מהזית ושמים על הבודדה ומייצרים את הכוס זית ועם זה משתמשים. אין פה הגירה של כמויות, אבל פתאום פה, עוד פעם, לפי שמעון דר, אגב המבשר, הוא אומר שזה, אני מאמין לו, שזה הקדום ביותר בעולם, שני בתי בד, לא אחד, אחד so called משפחתי, אני יכול להגיד שזה בטח לשימוש אנשי הכפר, כי כל אחד יכול להגיע בתורו, אני מדבר על המתקן הזה, שפה היה את הבד, פה מן הסתם היו העקלים, לוחצים, ופה עושים את המעצרה של השמן. אבל כשלוקחים את זה למתקן הגדול יותר, כן, סליחה, אלה הגיטות, כן? אגב, מהגיטות האלה, כשאני מדבר על 35 קוב של יקב, רונן עשה לי סיורים, פה יש כאן מאות כאלה. כלומר, גם אם כל אחד ייצר כמה ליטרים, קל מאוד להגיע לקיבולת של 35,000 ליטר. וכשאנחנו בעצם מדברים על הבית בד, אז פה בג'מאין הקטנה זה המבשר של כל בת, בכלל של המילה בית בד, כן? זה פה אצלכם, זה מאוד, זה אותו דבר מה שהוא קורא היקב. עכשיו, מאוד חסר לנו היום תוצאות החפירה. אגב, אנחנו לא יודעים איפה החרסים, אבל יש לנו תהלוכות שהוא פרסם, מאות, הוא כותב, מאות כלים של כלי קיבול. כלומר, מה זה מאות כלים של כלי קיבול? קודם כל מישהו צריך לעשות, לייצר את הכלים האלה. והוא כותב שיש בית יוצר, אני לא יודע איפה הוא כותב. הוא כותב שיש בית מחסנים. איפה שמיכאל יושב עם הטרקטורון שלו, היה בית מחסנים כמו על המצדה. כלומר, אם היקב הזה היה איזשהו, הוא לא יכול להיות בור ציסה, כי זה חום אדיר, אבל יכול להיות ששפכו את זה שם בצורה משותפת, לתקופה מסוימת, אני לא יודע להסביר את זה, כי בזמן הציסה זה חום אדיר לכמות כזאת, אבל מיד אחרי זה הוא כותב שיש בית מחסנים. בית מחסנים זה לא, לכפריר כזה זה לא משהו פרטי, זה צריך להיות משהו ציבורי, משותף. זה בתוך היקב עצמו, למי שלא ירד פנימה. הוא כותב שזה יקב, הוא גם יודע למעלה להראות את הספלולים ששם הניחו את הקדים בשביל למלא אותם בתירוש. פה. עוד פעם, אני באמת החזקתי את הדוח שלו וכל הזמן רק הלך, בהתחלה בכלל לא מצאתי את זה הדוח משנת 79? כן, מיטה 81 אם אני לא טועה. אני אגיד לך, זה היה עוד לפני שהיום
בנייה כאן. נכון, ודאי, ודאי, ודאי. זה לפני היישוב, נכון. זה היה ממש פתולי, זה היה נכון. חשופה. נכון, נכון. הוא ראה הכל, מה שאנחנו, אין לנו את הזכות לראות היום, אבל פתאום הדברים מקבלים משמעות, כלומר, הוא כתב בית מחסנים, לא קישרתי, אבל כשזה במרחק של 30, 20 מטר מפה, אז... זה חתירת לא... הפסלה משהו אחר? הוא עשה למעשה, לא, זה חפירה, לא, זה לא סקר, זה חפירה, זה ממש חפירה, הוא לא חפר הכל, תודה לאל, השאיר לרעות ולעוד חבר'ה איתנו את האפשרות להמשיך לחפור, אבל הוא בהחלט מיפה את הכל, ומתחת לחצרוני היו עוד שני בתים שעל עיר החמה. אז אם אנחנו ככה מנסים לסכם את מה שציבורי בכפריר הקטן הזה, עוד פעם, חורבת ג'מאין, זה בסופו של דבר כפריר קטן, אז יש לנו את בניין המחסנים שהוא בוודאי המשותף, יש לנו בית יוצר ומכלול של כלי קיבול, שזה מופיע בדוח שהוא כותב, יש לנו בור סיד, שאני לא יודע איפה הוא, אבל הוא כותב שהוא מצא את הכבשן סיד, יש לנו את היקב של 35 קוב, שזה 35 אלף בקבוקים אם אתם רוצים, בית בד של 5,000 ליטר, זה גם לא הולך ברגל, בייחוד, איך אומרים, עכשיו שיש להם את העניין התעשייתי הזה לייצר על ידי קורה, הם בכלל מבשרים, הוא אומר שאין, אני מאמין לו, הוא אומר שאין את זה בשום מקום אחר, אז זה בהחלט מעניין. ועוד דבר שאנחנו מצאנו, זה את המכלאות, ממש בין בית הבד. כן, את המכלאות האלה. אם זה בית הבד, ואני עומד על היקב, אז יש שתי מכלאות. מכלאות זה מבחינתנו מבנה לא רגולרי, לא היה לו גג בוודאות. שתי מכלאות, גם המכלאות האלה בלב היישוב לא הגיוני, בעיקר שהצמודים למתקנים האלה, לא הגיוני שאין קשר בין הדברים. אני יכול לדמיין את אותו חמור או מה שהוביל פה את העניין, שפה ומעלה מס או לוקח משהו לאזור תרצה או שכם, איפה, לא יודע איפה הם העלו את המס בתקופה הזאת. זמן מסוים לירושלים, אבל אתם רואים, הכל משותף. עוד דבר שמאוד מצא חן בעינינו בזמן שחשפנו את הדברים, הצמחייה, אנחנו מתחילים, היא הייתה תחת עקה, היא הייתה כולה מכוסה, ואז התחלנו בעצם לנסות להפריח אותה. אני שמעתי, אני לא יודע אם זה נכון, אני אפילו לא מתווכח עם הסוגיה, שמי ששתל את האורנים זה הירדנים, אני לא יודע, יכול להיות, אני אפילו זה, מה? אנגלים, בסדר. הירדנים שתלו את זה, וכשאנחנו הגענו ליישוב, זה היו בני 20. סיימתי. באנגלים, בכל אתר שהיה... אתה מצגת אליי, שיהיה למה לעלות בכיתה. באנגלים, בכל אתר שהיה יהודים, אתר ארכיאולוגי, הם שתלו את העצים האלה כדי שהערבים לא ישתלו במקום זה עצי זית. אוקיי, אז זה בהחלט... אבל אני חייב להגיד ש... חלק גדול מהעצים הם במקום כזה שזה לא ברור לי, לא, אני, זה באמת לא הסוגיה. העץ הזה יכול להחזיק. זה לא הסוגיה, הדבר היחיד שאני אשמח. איך השנה יכול להחזיק לעץ הזה? עכשיו 75, זה כבר מתחיל להישרף פה, כמעט חקלאות הגיע כאן. אני מאוד אשמח אם יישרף, דרך אגב. אני מאוד אשמח שיישרף. כי זה לא עץ מקומי. זה לא עץ מקומי, אין. זה אנגלית. אבל הוא זה שמעיק על כל העץ הארץ ישראלי, על האלון. על הזית שיש פה, על החרוף שיש פה, על האלה שיש פה, וכל אלה, רק משנה שעברה טיפלתי בהם, השנה הם כבר פורחים ממש. כלומר, אני מניח שתוך 5-6 שנים הם אלה שיתנו את הטון, ואולי לאט לאט הדברים ישתנו. האם הבית התקוע שם? מה אמרת? הבית התקוע שם, באמצע הפקטה. הסמטאות, הסמטאות, אני תכף אגיע אליה, רק לא אהבתי את התקוע. הסמטאות, אנחנו בעצם לא פתחתי שום סמטה שלא הייתה בעבר. לא המצאתי סמטאות. אני יכול להגיד לכם שמה שאתם רואים פה למטה, פה ופה, זה הכל טבעי, הכל מקורי. לא התערבתי בכוונה. קשה להליכה, לא נוח. עם זה הם חיו, לא רציתי להשביח את זה. עשיתי שתי מקומות עם מדרגות, רק שיהיה נוח, זה פה בכניסה ממש כאן. עם הסטארט זה נאכל על ידי הכביש, אז הרשיתי לעצמי ובכניסה למבנה התקוע. אבל בגדול, מי שהולך על השבילים,
הולך על שבילי הכפר מלפני 2700-2800. זה השבילים, לא המצאנו שבילים. אומרים, חלק מהשבילים בהחלטה מושכלת, כיסינו בצורה מבוקרת, וציפינו אותם במצע כדי שיהיה נוח ללכת עליהם, כדי שגם אנשי הגיל השלישי וגם נחים וגם כל מי שיכול ייכנס ויתרשם מהאתר. ממש בתועלת. זה כבר עליכם. הטרסות האלה זה בקשה של רונן, שהוא ביקש שיהיה פאת שדה שבה ישתלו גפנים, ואנחנו נרתמנו וניקינו את השטח. אגב, לא היו קירות בשטח הזה, אנחנו הוספנו אותם, בתקווה שזה יהיה הגן הקהילתי של היישוב. אני את שלי עשיתי, עכשיו זה אצלכם. בינתיים זה חצבים, והמבנה התקוע. למעשה, המבנה הזה כבר מתחילת הדרך היה מוזר לנו, היה מוזר לנו. אבל עכשיו, כשאני בעצם בא ומספר לכם על זה שיש יקב משותף, ויש בית בד משותף, ויש מחסנים, ויש בית יוצר, ויש מפעל סיד, ויש ממגורה משותפת. כלומר, כל הדברים האלה ביחד, אני לא רואה קיבוץ שיכול להתנהל בלי ישיבות. אם אנחנו עושים את ההשוואה, כלומר, מבחינתי, אני לא אגיד שזה הבית כנסת, אל תמשכו אותי בלשון, אבל מה שכן מצאנו בפנים זה ספסלים. זה כן, ולכן... אוי. תעזור לי. אגב, המעגלה לא הייתה כדי ליישר את הגבולות, היא הייתה כדי להדק את השבילים שאנשים יכולים לעבוד בין התוכנה הראשונה. אז כשאנחנו מסתכלים על המבנה, אז קודם כל זה מבנה רבוע, מה שמלמד, וזה היחיד שהמפתח שלו הוא 4 ומשהו מטר, 4.80 אם אני לא טועה. אם זה מבנה ציבורי בהשוואה למבנים הקטנים, ששם זה הקורות הם סביב ה-3 מטר, קצת פחות, אז יכול להיות שיש מקום שכן הביאו עצים מרחוק ובנו מבנה אחד מרכזי, אבל אי אפשר להתעלם שבתוך המבנה עצמו היו ספסלים. זה, לא אני המצאתי אותם, הם היו בקטע הזה, אנחנו רק השבחנו אותם, ופה אפילו לא נגעתי בהם. כלומר, הם נמצאים באתרם. לבקשתו של רונן, למעשה הפכנו את המבנה לכיתה, שבו תוכל קיץ חורף, אין לו... עוד השבוע. עוד השבוע. זהו, אני חושב שזהו. יישר כוח. זהו, תודה רבה. יישר כוח, תודה. טוב. אפשר להדליק את האור.